turn. Там уведом, що не весь хован. Угу. Let me see. What should I do? Round two. Opponent's turn. Extra move. Extra done. Extra move. Extra goal. Extra move. Well done. Your turn. Booster ready. Love, love, love. אוי, אקסטרה מוב צהוב, למה ויתרתי על זה? חבל. Extra move.
extra move. Non credo, Ste. Love. Hai extra segol. Nice, extra segol. Extra move. Booster ready. Love, love, love. Extra move. Extra move! Yes. Round two. Your turn. Booster ready. Love, love, love. Next.
פרקים. פרקים. לא, לא רוצה לנצח? יש לך פרקים, תשתמש בהם. הרגתי. דבר הזה עכשיו. אין לי חיבור לידו? אין לי חיבור לידו? מה אני עושה עם זה? יש לי רק כתום פה? איפה את חיבורים? אני לא רואה. מניע. הוא לא... טוב, אני לא עושה עוד מהלך, לא רוצה את הסגול. לא עושים לו עוד חץ ליד חץ, או ברק ליד ברק, לא מוכן. שהוא יעשה לבד. עם 3 נקודות אני לא מוכן להכין לו, בדיוק. מה הסיכויים שבתור אחד יעשה את זה? 400 נקודות ואני מפסיד? יש סיכוי, אני משחק עם לי שחק. אין אקסטרנות, זה כבר טוב. אני עושה את זה על הירוק, כן. אין אדומים, זה טוב שאין אדומים, מצוין. עכשיו יש כמה אדומים. יש! אקסטרה מוב כחול. שני ירוקים. לא, לא שני ירוקים, אוקיי. זהו, נגמר המשחק. נגמר המשחק אמרתי. בלי אקסטרה מובים מפתיעים פתאום. ייי! נייס! מה זכינו? עוד ג'וג'ו מנקי לאוסף? או שנקבל את פרוקו, לדעתי תצא בי, זיים בשם, זיים בשם, בילי, תצוח בילי. בילי? איזה כיף! זה הכי כיף. אני צריך אותו לאתגרים. מעולה. מעולה, מעולה. טוב חברים, תודה שצפיתם, אל תשכחו לעשות לייק, לשתף. ולהירשם אם אתם חדשים. תודה.